עכשיו אני אדליק ליתר ביטחון גם אור. אנחנו נמצאים בסקטור של קבוצת גולן ספורט פישינג. החבר'ה נהדרים מרמת הגולן, שאנחנו אוהבים אותם מאוד, והם בעצם עושים את העבודה נהדרת פה, כאילו אפשר להגיד, בחלק הגבוה של רמת הגולן, מלמדים את האנשים איך לדוג, איך להתייחס לדג, לטבע ולכל דבר. עכשיו אני מעביר את השידור לאג'ואט, ואחר כך אני רוצה שאתה תדבר גם בערבית בסוף. כי מה שקרה... לא יודע אם אני עוד יודע לדבר קצת בערבית. טוב, נדבר. קצת, בסדר. אני יכול להגיד לך מה קרה, היינו אצל אלן, אלן דיבר באנגלית. היינו אצל רומנים, הם דיברו רומנית. עכשיו איגור דיבר באוקראינית. אז בסדר. שכולם ישמעו. תשמע, סך הכל אנחנו נהננו, הייתה תחרות נהדרת, למרות שהתוצאות לא היו, אבל אף אחד לא אשם בעניין זה. זה דייג, פשוט מאוד, זה היופי בדייג, אתה מבין? זה, אני, ככה אני חושב לפחות. שבאים, זה דייג, אתה מתעסק עם דבר שאתה לא רואה, אז הדייג הוא, זה הנאה מהדייג. התוצאות הן בסדר, אנחנו כולנו בריאים. קיבלנו חופשה שבוע ימים, סבבה, אני ואשתי ככה שקט, רגועים מהילדים ומכל הלחץ של העבודה, אתה מבין? לנקות את הראש קצת, כן. כן, ולנקות את הראש, ואני מאחל ומקווה שתהיה התחרות העולמית עוד בכנרת, כי אמת זה המקום המקסים, שמרגיע את הנפשות, ובתוצאות אני אומר לך עוד פעם, זה אף אחד לא אשם, ואני צריך להודות מאוד לצוות השופטים ולכל המארגנים, אלה שהם עובדים ונותנים את כל הזמן שלהם ואת כל אפילו מהכסף הפרטי שלהם כדי לקיים את התחרות הזו בשביל ההנאה שלנו. וזהו, מה אני אגיד לך, ואני למד, אני עדיין לומד מכם, ומה שאני לומד, אני אתה מעביר את זה הלאה. אני מעביר את זה הלאה, ואני מאחל שזה יתפתח, הספורט הזה האהוב על הלב שלי, שיתפתח במדינה, ותהיה לנו אוזן, תאזין לנו בכנסת ובכל הזה, איפה שאפשר לתמוך, אנחנו חייבים תמיכה לקדם את הספורט הזה. שני אחת. כי פשוט עבדים שלח לי בוואטסאפ הודעה, וזה תמיד מפסיק את השידור. כנראה הם תפסו שודק קטן. בסדר. יפה מאוד. זהו, זה מה שאני יכול להגיד. אני אישית, אני נהניתי אפילו הכל עבר בשלום ובשקט ובכיף. לא הייתה שום בעיה. למרות התוצאות, אבל זה דייק. זה ידוע לכולם. זה נכון. פה אנחנו קטנים מול הטבע, מה שנקרא. נכון. וכמו שאמרתי כבר כמה פעמים, בגלל שאנחנו חייבים לקבוע את התאריכים של התחרות, לפחות חצי שנה לפני התחרות, אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת מה יקרה בעוד חצי שנה, מבחינת המזג האוויר, נכון. מבחינת המפלס, אי אפשר לדעת את זה. ואפילו שאומרים שבוא נעשה ככה, שנקבע כל פעם אותו תאריך בדיוק, סליחה, מי אמר שבאותו רגע לא יהיה גשם או רוח? אם זה תאריך, הוא לא קובע פה בארץ בכלל. כי בסופו של דבר, כותבים לכם גיבורים. יש כבר תגובות. יש כבר הרבה צופים שמסתכלים. יש לכם, יש מישהו מחבר'ה שלך. מה לחבר'ה? וואל. אבל זה היה פעם שותף שלי. כן, אני זוכר. אתה יכול להגיד לו... כן, וואל, שלום לך, אני מקווה שתחזור עוד פעם אלינו ונעשה תוצאות יותר טובות, כי קשה לי לבד, פשוט לא... לא לבד? אני מקבל כל הכוח שלי ממנה פשוט, אבל אתה יודע, אם זה קשה. זה ברור, כן, עדיף שיהיו שני גברים ואישה, זה יותר קל. עוד פעם, התוצאות של התחרות הפעם, או בגלל, אני חושב, הרבה דברים מסובבים לי בראש, אני חושב לדג יש מלא אוכל בגלל שהמים עלו, והוא עוד לא שינה את המפלס שלו, כי עדיין כאילו בעומק, ואנחנו לא נצליח להגיע אליו. ובסדר, יאללה, סך הכל נהננו והכל יפה, יפה מאוד. מצוין. ואני שמח שבעצם אנשים כמוכם, משתתפים בתחרויות שלנו. באמת, ברגע שאתה התחלת להשתתף, בשבילנו זה היה גם תענוג
שלא רק יוצאי ברית המועצות, מה שנקרא, אפשר להגיד הרומנים זה גם משלנו בסופו של דבר, שיש עוד אנשים שמתעניינים בדייג ובדייג ספורטיבי, ומצטרפים גם כמו קבוצת של אבו טיר, שזה גם היה בשבילנו ממש נחמד שעוד מישהו בא אלינו, ואני חושב שבסופו של דבר המטרה זה, כאילו הדייג זה כמו, הרבה אומרים שדייג זה כמו כל ספורט שהוא מאחד אנשים. נכון, זה בטוח. זה בטוח, אלוף העולם לא הצליח, מי אנחנו? אלוף העולם בא פעמיים, אתה מבין, כל התותחים, כל הקבוצות הם עובדים בצורה הכי נכונה שיש. שכנים כותבים להם כל הכבוד. כן, וגם השכנים, אני מכיר אותם מלפני זה, ואני מאחל לי אולג, החלמה מהירה, מאוד מאוד, אני אוהב את הבן אדם. הוא עזר לי מאוד, הוא לימד אותי בהרבה דברים. הם עבדו גם כן, אני רואה, הכי מקצועי שיש, ולא הצליחו, אתה מבין? זה דייק, זה דווקא הטוב בדייק. נכון. אם מראש לדעת תוצאות, מה המטרה, מה המשמעות בזה בכלל? אני 10 שנים מסתובב בסביב הכנרת. כשבאתי לסקטור, אמרתי לה, תפסנו סקטור הכי יפה שיש. אתה מבין? ככה אתה לא יכול לגלות ולדעת מה זה תוצאות. זה הפתעות, ועדיין התחרות עוד לא נגמרת. לא נגמרה, זה נכון. זה יש לנו ב-11, אני זוכר לפני שנתיים, הביקפיס שלי אז היה, זה היה ברבע, ממש 2 דקות לפני, רבע שעה לפני התחרות. זה אני מכיר, זה כן, זה נכון. נו, אז יש לנו עוד זמן, יש, איך תדע, אולי נוציא איזה מפלצת ככה, של 20 ומשהו קילו, שחלמו עליהם, על דבר הזה, כל הדייגים במדינה. אולי זה יצא לנו, לך תדע. כי גם כשאתה מסתכל על טבלה עכשיו, אתה רואה שיש הפרשים בין הקבוצות, 60 גרם, כן. 90 גרם, 160 גרם. כמובן, כל דג שהוא הולך לשקילה, הוא יכול להקפיץ קבוצה כמה שורות למעלה, זה בטוח. ולך תדע, הרי אנחנו לא רק מדברים על מקום ראשון, שני ושלישי, יש גם דג הכי גדול, ויש גם מקום ראשון בזון A ובזון B. אז בסדר. אתה לא הגעת למקום הראשון, אבל אתה, יש לך סיכוי להגיע למקום הראשון בזון. זה עדיין כאילו מטרה, אז בסדר. תשמע, תלוי כל אחד והמטרה שלו. אמת, אני לא באתי לכאן, אני אישית, ואני כל כך צודק בעניין הזה, לקחת קביע, אני לא, זה, אני לא מחפש אלופות. הכיף שלי, הקביע שלי שאני איתכם, אני קשה מאוד לפרד מהאנשים האלה. כל הקבוצות הם נהדרים, הם טובים. הם משפחה, כמעט זה משפחה שנייה שלי. ובזה שאני יושב עם אשתי ככה, שבוע ימים, שקט, זה הנאה מלאה, אין יותר יפה מזה. השופט הראשי כותב לכם, אתם הכי חזקים. והשכנים כותבים לך, יאללה, ביג פיש, הגיבור. לך. אנדרי, אתה הגיבור, וצריך להוריד לך כובע, אמת, אתה עוד תוביל את הספורט הזה במדינה, לחלומות שלי. אמת, אמת. אנחנו מדברים עליכם, חבר'ה, לא אליי. בסדר, אבל אתה גם כן, אתה עושה את כל התהליך. אני חלק, כן. סך הכל אנחנו מתחרים, אבל אתה עושה את כל התהליך. אבל אתם עוזרים. אל תשכחו, שלבד אי אפשר לעשות כלום. כן, ואני מקווה שעוד נתקדם. בלי עזרה. ויהיה לנו עוד קבוצות חדשות. אנחנו הזדקנו עוד כמה שנים. צריך, כן, באמת, צריך דור צעיר. צריך צעירים, צריך עוד להתחיל. הרומן, בעצם רומן, אולג, כל הכבוד לאולג, שהוא בנה את הקבוצה לדוברי עברית, כן. הקבוצה לדואר הצעיר, מה שנקרא, נכון. שזה... ואני מעכשיו, אני אומר לך, הנה, לא יודע, החבר'ה שלי, אלה שזה, הם השתתפו, אמרו לי, תרשום אותנו מעכשיו, אמרתי להם, אני לא רושם, בסדר, אני אחר, נרשם, כן. נתתי להם את המספר טלפון שלך, ואני עוד נותן אותו לכמה קבוצות, הם יבואו, יש לנו מקצוענים אצלנו, והתחילו לדעת מה זה הספורט הזה, והם היי, רוצים אמיר. להשתתף. יש אמיר, אתה זוכר? אמיר, קבוצה Crazy Carp. כן, כן. שהם לצערי לא משתתפים בזמן האחרון, אבל הם עוקבים אחרינו, עדיין רואים אותנו ומתעניינים, מה שנקרא. כל אחד והסיבות שלו. כן, ברור. אני לא מאשים אף אחד. יש קבוצות שהחליטו שיותר נוח להם לחסוך כסף שהם מבזבזים על התחרות בארץ ולנסוע לחו"ל, למשל, לדוג בחו"ל. אני לא מאשים אותם, בסדר, לכל אחד, תשמע, בסופו של דבר, אתה תסכים איתי שדייג קרפיונים זה דייג מאוד יקר. נכון. אין מה לעשות, הציוד עולה המון כסף, גם פיתיונות וכל זה.
ואנשים, אין לנו פה אנשים מיליונרים, גיידמקים ורבינוביץ'ים, לא יודע. אנשים רגילים עובדים בשיפוץ שם ופה, כאילו, קשה, באמת קשה להשקיע המון כסף. נכון. שם, אתה יודע, אתה נוסע לחול, אתה נוסע לשוגם בצרפת, איפה שמבטיחים לך ב-100% שאתה תתפוס דק. אז אתה מתחיל לשקול, כאילו יש לך סכום מסוים, להשקיע אותו בתחרות. סליחה, אני לא רוצה לתנות רע. אני דקתי הרבה בעולם, אבל זה לא יפה ככה ללכת למעגל ולתפוס דג מהר. צריך ממש לעבוד קשה. לא כולם, לא לכולם יש מה שנקרא חלק של התחרויות, איך זה נקרא, נו? לא כולם רוצים להתחרות. נו, אני התחלתי לדבר ברוסית, זה גברית צ'צ'ט ברוסית. אתה גברי שפורסקי. אתה שכחת ערבית, אבל אתה מדבר ברוסית. איזה יופי. אבל ברוב שאני אוהב את השפה הזאת, ואוהב את האנשים האלה. אני הייתי ברוסיה, שתדע לך, בקייב. מה אתה אומר? בשנת ה-90, אח שלי למד שם. איך לא נפגשנו? ב-90 אני עוד הייתי בקייב, זה בסדר. כן, כן. אני עליתי ב-94. מאז אני אהבתי את העם הזה. הוא מיוחדים פשוט מאוד. אתם מפגרים. כן. כשהלכתי, אז הגעתי לשדה תעופה בקייב ולא ידעתי איך להתקשר, אתה יודע, אצלנו רגילים אחרת. אז היה קפיק, אם אתה זוכר. כן, כן, כן. שתי קופיק, כן. כן, היינו מכניסים, לא היה לי, אין אחד שלא בא ולא שם קפיק והתקשר ולא עזפו אותי עד שבאו, עזפו אותי החברים, אתה מבין? כן, יש כזה דבר, כן. ומאז אני, אמת, עוד לא... לא ראיתי שאתם עם מאוד נהדר וצריך תמיד להיות דבוקים אליכם. ודווקא מה שאני אוהב הכי הרבה בכם, הדייג הספורטיבי הוא כמעט בכל בית רוסי. זה ככה. תשמע, אני יכול להגיד לך עם הזיכרונות שלי מילדות, מה שנראה לי בכל משפחה שנייה, כן. אם לא יותר, כאילו, בכל ראשונה, הייתה חכה בבית. כן, כי יש המון אגמים, המון אגמים, המון המון מים יש שם. אתה יודע, לא כנרת אחת מסכנה כמו אצלנו. אתה יוצא מהבית 20 מטר, יש לך איזשהו, לא יודע, שלולית עם הדגים. ואם יש כזה דבר, אז ברור, זה מושך. אז הרבה, ובסופו של דבר, מי התחיל בכלל את הקטע של הספורט ודאי ספורטיבי פה בארץ? ברור שיוצא מחבר העמים. כי הם התרגלו לזה שם, והם באו לפה, והם חייבים, כאילו, אתה יודע, זה... געגועים ונוסטלג'י כזה, אתה... ואז לאט, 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 והפכו את העולם פה בסופו של דבר. לא, אמת, הפכו אותו לדבר יפה מאוד. שלום מנחם לב. סוף סוף מה שנקרא שידורים גם בעברית לפעמים. כן. דש לי מנחם. דש לך מנחם מאג'ואט. הוא עוזר לנו גם כן. אני יודע, מנחם איש עם לב זהב. כן, איש נהדר. אתה שומע, אמת, הספורט הזה, הוא צריך לפרסם אותו יותר במדינה, כי הרבה דייגים באו למשל היום ואתמול, והם לא יודעים מה זה. מה זה התחרות, ורוצים להתרשם, הם רוצים, אבל עדיין הם לא יודעים, אתה מבין? אז כדאי לפרסם את זה כמה שיותר ולהתחיל לעשות, והלוואי והחלומות שלי יתקיימו, אני חושב, עוד יקיים מה ש... זה בינינו. אוקיי, okay, זה בינינו. כן. תשמע, אני יכול להגיד לך, אנחנו חשבנו, הייתה אחת מהמטרות שלנו זה לבנות פדרציית ספורט, דייג ספורטיבי בארץ. אבל פה זה מאוד מסובך. אנחנו היינו במשרד הספורט ודיברנו עם האנשים שמאחראים על זה. בעיה שלפי החוקים שיש למשרד הספורט, אנחנו לא ממש מתאימים כספורט בכלל. כי יש... חוקים שהם לוקחים אותם מסוגים ספורט אחרים, כמו גולף, כמו כדורגל, כדורסל, ספורט קבוצתי וכל זה, ויש כאילו חוק שאומר שאתה חייב שיהיה לך 120 ספורטאים לפחות, שמשתתפים 4 פעמים בתחרויות. אתה מבין? אנחנו כבר בבעיה, כי פה, בכנרת, נכון לעכשיו, יש 57 משתתפים סך הכל, שמתוכם חלק זה בכלל לא ישראלים. וברור שאותם 50 משתתפים, הם לא משתתפים 4 פעמים בשנה בתחרות, כי אין לנו 4 פעמים. יש, אבל לא בדייג ספורטיבי של קרפיון. נכון, יש מצוף. בסוגים אחרים, יש מצוף, יש ז'רז'ור, יש גם קאסטינג. נכון.
וזה הבעיה, כי זה בעצם עוצר. יש לך פה כותבים בערבית, אני לא קורא, סליחה. טוב, אתה, למה אני אומר את זה? אני דק, אמת, יש לי את ה... אני אוהב את הדייג מאז שהילדות, מהילדות אני אוהב את הדייג, ואני אומר עכשיו כמה הייתי מסכן עד שהכרתי אתכם, כמה לא ידעתי לדוג, אמת. אתם לימדתם אותי הכל. אני מאחל לכל הדייגים, אלה שאוהבים לדוג, שיבואו ללמוד את הדייג הספורטיבי הזה, הוא דייג מיוחד. וזהו, אני מאחל גם לעמותה להתקיים. להמשיך. ולהמשיך, ונחזק אותה בכל הכוחות שלנו, ונראה הרבה משתתפים, הרבה משתתפים צעירים. אמת, זה חשוב מאוד גם. הקטע שאני יכול להגיד לך, אנחנו מזדקנים, כן? נכון. זה מן הטבע, אין מה לעשות. כן, לצערי, כן. אנחנו מלאים מלח פה, זהו, כמה עוד יכולים לזרוק? עוד שנתיים, עוד שלוש, אנחנו נשרוד עד הסוף. אז מה שאני רוצה להגיד, שמה שקורה, אפילו החבר'ה שבאו מברית המועצות ומדינות של משם, אלה שדיברו רוסית, כן? הילדים שלהם כבר לא מדברים רוסית. בהרבה, אני מכיר הרבה משפחות שילדים שנולדו פה בארץ, הם בקושי יודעים כמה מילים ברוסית. וזה אומר שלנו, לאלה שבאו משם, קשה איתם, קשה לתקשר, קשה להעביר להם את המידע. ואז זה צריך להיות מישהו שהוא חולק איתנו ביחד את העסק הזה, אבל הוא מקומי ודובר עברית, אתה מבין? בגלל זה אני צריך עזרה שלכם. בקטע הזה, גם בקטע של הבתי ספר לילדים וחוגים, כי אני יכול איכשהו אולי לדבר ויבינו אותי, אבל יש לי חבר'ה נהדרים בדייג, אבל עם בעיות קשות בעברית, מה שנקרא, אתה מבין? אז אנחנו צריכים לגדל גם דור של מאמנים, מאמנים מקומיים שהם יודעים, מדברים באותה שפה ויכולים לעזור לנו להמשיך את זה. למה אמרתי לך על המועדון ישראל פיש? כן. אתה זוכר? כן. שיחה שלנו, כן? נכון. כי אנחנו תקועים בגטו. בגטו שלנו. אנחנו, אי אפשר להגיד שאנחנו אשמים. אני מבין אותך, כן, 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 כן. לצאת החוצה אני לא יכול, כי... יש הגבלה, כן, אני לא יכול. אז אתם עוזרים לי מאוד בקטע הזה. זה ככה, אנחנו נעזור בכל מה שאנחנו יכולים, בכל היכולת שלנו. מישהו כותב סאמר מסאו? סאמר, זה המשתתף, תגיד לו. הוא כותב לך, שכחת אותנו, הוא כותב. לא, סאמר ועוד אחד, הם יהיו שתי קבוצות. הם רצו להתרשם, אמת, השנה, ולא הספיקו. כאילו, אתה אמרת שיש מלא... שאנחנו כבר, כן, מלאים. אז השנה הבאה, אני מאחל לכם רק אלופות. אתה שומע, אנדרי? אמת, זה עוזר מאחד לאחד, זה מתפתח, אין מה לעשות. היינו אני וסאמר ועוד מישהו בציילון, שבאתם, שאתה נכון. זוכר, שבת שעה, כן, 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 לפני תחרות. בא כן. מישהו, דייג מראשון לציון, הוא בא חביב כזה, אוהב לדוג, הוא הוציא, אני צילמתי. אני דיברתי, אתה יודע. כן, אני צילמתי. הוא שלח לתמונות. כן, צילמתי עם הדייג הזה. תראה איזה מעשה של גבר הוא עשה בן אדם, רק אני הספרתי לו, תשמע, בוא חבל, בוא נשחרר את הדג הזה, זו אימא, ותביא לדורות הבאים עוד דגים לכנרת, חבל שתיקח את זה למחוות וזה. בן אדם לא היסס ולא חשב פעמיים, ישר לקח את הדג, שתף וישחרר אותו, יפה. זה מעשה של גברים. באמת, ואני גם הסברתי, כי הוא שלח לי תמונות, איפה שדג היה קצת, אתה יודע, בחול, נכון, אז, נכון. אז אני כתבתי לו שאם אתה, לא הייתי... אתה כבר הולך בכיוון הזה, כן. תחשוב שאתה צריך מזרון ולא לשים דג על החול. הוא לא ידע, אבל הוא לא נכון, אשם, כמו הוא שאני הוא לא ידעתי. הוא לא אשם, כן. לאף אחד לא מאשים אותו. כן. ואז הוא כתב לי, תודה רבה, אתה למדת אותי כמה דברים. כן. זה מצוין, ככה זה הולך. בדיוק. אני... כתב לך עכשיו מג'די. כן, גם מג'די, אני נרשם. גם מג'די זה דייק טוב. יש הרבה, אני אומר לך, אני מלא, רק צריך קצת לאסוף אותם ולעשות להם כמה שיעורים. אז אני יושב על הוובה פיינרמן, שהוא בעצם... אתה זוכר בתחרות הראשונה שלי? אז לא הראתי כל כך חוקים, אני לא דובר רוסית או לא מבין רוסית, והחוקים לא הצלחתי לתרגם.
אז היא הלכה למכולת לקנות דברים, ואז הייתה לי תפיסה, אז ביקשתי מהשכן, תביא לי את הרשת. כן, רשת, הרמה, כן. אז צריך ממש לתת להם כמה שיעורים, הם טובים מאוד, הם כולם דייגים ספורטיביים. אוהבים אתכם. כן. זה פשוט, אני סימנתי אתכם בשידור. כן. יודעת שאם הם מסמנים בשידור, אז כן, כן. מקבלים את ה... ברגע שמישהו כותב לכם, אתם מקבלים מיד הודעה בטלפון. כן. הוא כותב לכם, אוהבים אתכם. גם אני. טוב, אנדרי. טוב, חבר'ה, יש לי עוד קבוצה אחת שאני צריך לסיים היום איתה. אני מחזק אותך ואתן לך את כל הכוח, ושיהיה לך הרבה עבודה קשה עוד הלילה, ועוד תשקור. לא, הלילה יהיה בטוח עבודה קשה. כן. אני יודע. אני מאחל לכולם שיעבדו קשה, ויהיה להם הרבה שקילות והרבה תפיסות. כן, תנפנפו לחבר'ה, תגידו שלום, שלום. שלום, שלום. תודה רבה לכם, מסיימים את השידור ונמשיך הלאה. ביי.